אתם רואים את העיגול הזה? אני שכפלתי אותו מספר פעמים, משכפילים צורה בעזרת פלוס, ואני רוצה ללמד אתכם על בסיס העיגול הזה את התפריט המקסים שנקרא Interactive Fill. התפריט הזה של המילוי, סליחה כאן, ה-Interactive Fill, זה קיצור המקשים G, מאפשר לנו כל מיני שיטות מילוי מאוד מעניינות. אתם רואים כאן את הסרגל למעלה? בעזרת הסרגל למעלה אפשר לבחור קודם כל לשיטת המילוי. האם אנחנו מדברים ללא מילוי? מילוי, מה שנקרא יוניפורם, מילוי יחיד, רק בואו נסמן את אחת הצורות, הנה היא כאן, ואנחנו מדברים כאן על מילוי יחיד. מילוי יחיד, רק תבחרו את הצבע שאתם רוצים. גם כאן, איזה שיטת מילוי? יש כאן כל מיני RGB וכדומה, ואם בחרתם את אחד מהם RGB, קיבלתם כאן את הקודים המסוימים, וכאן גם כאן כל מיני שיטות פנימיות לגבי RGB, אם אתם רוצים אותו בצורה שכזאת, בצורה שכזאת, צורה אחרת וכן הלאה. אנחנו התקלנו בזה כבר גם שטיפלנו במילוי של דברים אחרים, אבל כאן זה המילוי מילוי ממש. וגם יש פה בחלק מהמקרים אפילו את העוצמה פה למטה, את השקיפות שלה. מעבר לקטע היוניפורם שהוא פשוט למדי, יש לנו כאן את הנושא של הפונטיין. אבל מכיוון שזה אינטראקטיב פיל, שימו לב, אני יכול לקבוע כאן את המיקום שאני רוצה כאן את הדירוגי צבעים שלנו, כאשר אני יכול לקבוע גם כאן את רמת הדירוג, שמים לב, את רמת הדירוג, אני קובע את הצבעים, יש לי כאן את הריבוע הזה בריבוע הזה, אני יכול מכאן לשים פה צבע אחד, אני יכול בשני, ניקח צבע ברוד סגול כזה, נשים פה בצבע השני, וקיבלתי כאן את הדירוג, וכאן גם את הגדלים, את העוצמות, וכן הלאה וכן הלאה. הזווית קובעת את הרכות, כאן, את הרכות המסוימת, ואת הכיוון, ואני קובע את נקודת ההתחלה, ממש יש לי כאן, יכולה להיות לי כאן שליטה לא רע בכלל, לגבי כל המשחק הזה. אוקיי. אז זה המשחק הזה עם הפונטיין. יש לכם מעבר לזה כאן שלל גדול מאוד של הצעות של פונטיינס כאלה מוכנים מהמאגר. אתם יכולים לבחור איזה שאתם רוצים. בחרתם אחד. תוכלו כאן להכניס אותו למערכת, apply. תוכלו כאן בעזרת הלב לדרג אותו עם הפייבוריט עליכם. ואז אחר כך גם ייכנס לפייבוריט שלכם. כאן זה תקיעת הפייבוריט. יש כאן אפשרות כאן לדרג, מה שנקרא vote, ואז באתר של קורל הוא יופיע בהתאם לדירוגים של הלקוחות, של האנשים שמשתמשים בו. אז זה בהחלט אופציה מעניינת. יפה. שיטה אחרת, בוא ניקח אחד אחר מאחד העיגולים האחרים, ואנחנו חוזרים כאן עוד פעם לאינטראקטיב פיל. אז דיברנו כאן על הפונטיין, ואנחנו כאן עוברים לנושא של הוקטור. היפה רעפה בכל הוקטור הזה, קודם כל זה הגודל שאתם יכולים לקבוע. ברגע שאתם קבעתם את הגודל, אתם תקבעו בצורה כזאת את החזרה על הצורה עצמה כמה פעמים היא חוזרת. אני יכול כמובן לקבוע את הזוויות שלה וכן הלאה, זה כבר פחות. רואים פה את ההטיות של זה ממש בצורה מאוד קלה, בעזרת הריבוע הזה יחדנו לנו את כל השליטה על הצורה עצמה. וכאן יש כל מיני שיטות כאלה שאתם יכולים לבחור מתוך הרשימה. יש את המועדפים עליכם במידה והגדרתם. יש את האלה שאתם הצפתם עליהם, וכל מיני כאלה אבסטרקט ואנימלס ועוד ועוד, כאלה שאפשר להשתמש בתוך הרשימה עצמה. בואו ככה נעבור ונתרשם לנו מהמגוון הגדול של צורות. בהחלט לא מעט. גם כאן אנחנו יכולים להגדיר את האלה האחרונים שהשתמשנו, את הפופולריים יותר, ועוד ועוד הגדרות בקטע הזה. אז זה כאן הנושא של הוקטור פאטרן פיל. אחר כך יש לנו נושא של ביטמפ פאטרן פיל. רואים כאן כל מיני הגדרות כאלה של... נחכה שנייה שזה יעלה. של ביטמפ, הנה כאן כל אותם צורות. רואים כאן אפילו יש דמות בתוך הקטע הזה של פנים שחזרה עליה בתוך האפשרות עצמה. וברגע שקבעתם את אחת האלה, כמו מקודם, אתם קובעים את הגודל וזה חוזר על עצמו, קובעים את הכיוון, קובעים את הזווית אם אתם רוצים להשכיבה, ליישר אותה כמעט, ועוד כל מיני וריאציות שאתם רוצים לעשות עם הצורה עצמה. אתם רואים את המילוי הזה? זה נקרא מילוי של שני צבעים. איך עושים זאת? נוגעים במילוי, בשטח. יש כאן את האפשרות האחרונה הזאת, שזה נקרא Two Colors Pattern.
אני פותח את האפשרות, בוחר בשיטה הרצויה, במקרה זה כמו כדורגל, קצת מקטין את העיגול ורואה באיזה גודל אתה היית רוצה, את הצורה, אני יכול לקבוע כאן את המשחקים של הנושאים האלה, וכאן אני קובע את הצבעים. יש לי כאן כל מיני שיטות צבעים, כמו שאנחנו מכירים, נניח נלך כאן, נלך בצורה הזאת הכי פשוטה לי, הנה כחול, והשני יהיה צהוב. הנה כאן הצהוב, אני קובע רק דרגת הצהובה. הדרגה של הצהוב. או, נהדר. והנה קבענו את האפשרות, אני יכול קצת ככה לשחק עוד ולראות שזה באמת בגדלים ובצורות שאני רוצה, וזהו. יש לנו פה אפשרות שאני יכול, אם אני לוחץ על זה, Transform with Object, ברגע שהאובייקט מסתובב, אז רואים שזה מסתובב יחד איתו, האפשרות עצמה, ובלעדיה זה לא היה מסתובב. הלאה, זה היה כאן, יש לנו אפשרות להעתיק את התכונה, נניח אני רוצה פה, כמו שיש פה. אז מה עושים? עומדים על האפשרות הזאת, הולכים למילוי החכם, יש לי את הקופי, ואני מראה לו מאיפה להעתיק, והוא מעתיק את התכונה מהמקום השני הזה לאן שאני רוצה. וזהו, יש פה תמיד בסוף גם את האפשרות של ה-Edit Field, שאם אתם רוצים להיכנס לעוד הגדרות נוספות שיש כאן באפשרויות האלה, גם ניתן המילוי האינטראקטיבי.